שלום לכל צופי ועידת המלחמה השקטה, הוועידה של מקור ראשון להעלות על פני השטח את המלחמה למען ההתיישבות ביהודה ושומרון. אנחנו נגיד שלום לאורחים שלנו. שלום לעורך הדין בועז ארזי, תנועת רגבים. שלום וברכה. שלום עורך דין דורון ניר צבי, פעיל ותיק בהתיישבות לגאולת קרקעות ביהודה ושומרון. שלום. ושלום לעורך הדין אביחי בוארון, גם פעיל ותיק מאוד בהתיישבות. שלום וברכה. טוב, אז אנחנו מתכנסים פה היום באמת, 50, מציינים 54 שנות שלטון צבאי ביהודה ושומרון שידעו לא מעט מאבקים ונראה שבעשור האחרון המאבקים רק הולכים ומחטיפים. אם אנחנו מדברים באמת על ההשתלטות הפלסטינית על קרקעות ברחבי שטחי C שמהווים, אם אני לא טועה תתקנו אותי, 62% אחוזים מכלל השטח ביהודה ושומרון אבל אביחי אתה אומר היום, יש למעשה איזושהי נקודה שפחות שמים לב אליה, וזה באמת ההשתלטות הפלסטינית לא רק על שטחי C אלא גם על שטחי B. אולי תתאר לנו קצת את המצב בשטח. זה נכון מאוד מה שאת אומרת. בעצם הסכמי אוסלו שהגענו אליהם כמדינה לפני הרבה מאוד שנים, קיבעו מצב מאוד מסוכם בשטח שבו לרשות הפלסטינית יש אפשרות מבחינה אזרחית לעשות ככל העולה על רוחה בשטחי A ובשטחי B. ולמעשה מה שקורה בעשור האחרון שהרשות הפלסטינית מנצלת את ההסכמים, את ההסכמות שנולדו לפני 25 שנה, ומשתלטת יותר ויותר על שטחים פתוחים, מתוך מגמה להשתלט על אותם שטחים פתוחים סביב ההתיישבות הישראלית ובצמוד להתיישבות הישראלית. אולי רק נעשה שנייה סדר גם לצופים ולכולם. למעשה, אנחנו, כמו שאתה אומר, 25, 25 שנים להסכמי אוסלו. אנחנו יודעים שהרשות הפלסטינית כבר לא מכירה. בהסכמי אוסלו. אולי אה, תעשה לנו איזושהי הבחנה ככה בשטח, אה, באיזה אופן הרשות הפלסטינית לא מכבדת את הסכמי אוסלו, ואולי תעמוד על ההבדל בין השטחים, ב, אה, השטחים הבנויים ב-A ו-B לבין השטחים הפתוחים. אז בראש ובראשונה בשטחי A לרשות הפלסטינית, לפי ההסכמים, יש סמכות ביטחונית וסמכות אזרחית. בשטחי B יש להם סמכות ביט... אזרחית בלבד, לישראל יש סמכות ביטחונית, ובשטחי C לישראל יש סמכות ביטחונית ואזרחית. אבל... הרשות הפלסטינית מטרתה, בהתעלם מההסכמים האלה, הוא להשתלט ככל האפשר על שטחים ביהודה ושומרון. פשוט לבנות וליצור רצפים של אוכלוסייה, ומה שהיא עושה זה שהיא מנצלת את החללים שיוצר הסכם אוסלו, או כמו שאהוד ברק קרא להם בזמנו, את החורים בגבינה השוויצרית, ובעצם מאתגרת את הביטחון של ההתאבדות הישראלית. באיזה אופן? באופן שהיא בונה ערים, שכונות, עיירות, על... בצמוד ממש להתיישבות הישראלית, לדוגמה, ביישוב שבו אני חי, בעמיחי. בעמיחי, שהוקמה, יישוב שהוקם אחרי עשרות שנים ביהודה ושומרון. כן, צריך להזכיר שאתה גם ממפוני עמונה. נכון, הוא קם במטרה להקים יישוב ישראלי, בו מתאכלסים תושבי עמונה. מפונה עמונה, שם נולד כפר חדש באמצע, out of nowhere, באמצע שטח בתולי לגמרי. הרשות הקימה יישוב חדש ומוכרת שם קרקעות, וזה נעשה במרחק של 50 מטרים מהיישוב. כזה יש במעלה לבונה, כזה יש סביב אריאל, וכל המטרה של הרשות זה לחבוק את ההתיישבות הישראלית. בעשור האחרון היא הולכת ומפתחת את ה... את הדירקטיבה, את המגמה הזאת, והיא, ובעצם, כמו בשפ... במשל על הארנב והצב, הצב הפלסטיני ממשיך לעבוד, והשפן, יש לו, הארנב, שאומנם יש לו יכולות, הוא נרדם, והפלסטינים תופסים, ואיך אמר צבי יחזקאלי, הפלסטינים בולעים את השטח. ביהודה ושומרון. Mm -hmm. בועז, תנועת רגבים, אתם פעילים אולי יותר בזירה המשפטית, נגד אותן תפיסות שטחים. אולי תתאר לנו מהנקודת מבט המשפטית שלכם, מה באמת קורה ביהודה ושומרון? וכיצד ישראל למעשה נרדמת בשמירה? טוב, אנחנו באמת כבר כמה שנים פועלים בשטח. אנחנו לא עובדים רק בצורה המשפטית, אנחנו בעיקר עובדים בשטח, לאתר את הפעילות. הפעילות היא לא רק בנייה, כמו שאביחי ציין, של שכונות, עיירים, עיירות, מדובר גם על דרכים, על לקחת שטח שאף פעם לא איבדו אותו, שהוא בעצם שטח שהקרקע היא שייכת לציבור, וביהודה ושומרון מי שצריך לטפל בה זה המינהל האזרחי, ואז מתחילים לעבד אותה באמצעות כלים כבדים, יוצרים אפשרות לשתול שם עצים, ומשתלטים על השטח, באופן הזה משנים את הסטטוס של השטח ויש עכשיו טענות כאילו, כביכול, יש בו בעלות פרטית של הערבים שפועלים בשליחות ובמימון של הרשות הפלסטינית בתמיכה רחבה מאוד של גורמים... כלומר, נכנסים לשטחים שלאו דווקא הייתה להם זיקה אליהם לפני כן, עושים מה שעושים גם פעילות חקלאית, גם פעילות של תשתיות, וככה למעשה יוצרים זיקה לשטח. יוצרים גם זיקה לשטח, וגם הם עושים את זה במקומות אסטרטגיים. כלומר, כמו שאביחי ציין, צמוד ליישובים, אבל בצמוד לצירים, לנתק. אנחנו ראינו ראינו תמיכה לתוצאות של הדבר הזה בתוכנית של טראמפ שהגיעה, שהיא הייתה, הייתה חסרת תקדים במובן הזה שהיא הבהירה כמה המצב שלנו קשה. כלומר, הפעילות שהרשות הפלסטינית מנהלת ביותר מעשר שנים האחרונות בשטח, בשטח, בשטח סי, ואני, אני תקד, התמקד בשטחי C, ואני אתנגד, אביחי יתמקד בשטחי B, אז אני אתן גם את המצב בשטחי C, כי הוא משפטית הוא לפחות, יש למדינת ישראל יותר מה לעשות. ושמה... <חשוב, חשוב להגיד שבאמת בשטחי C המאבק אולי פחות ידוע לציבור הישראלי, אבל בהחלט כל מי שמתיישב ביהודה ושומרון רואה את הדברים הללו בעיניים. רואים את זה גם בשטחי B. כל מי שנוסע ורואה למשל בנייה של שכונות שלמות בצמ... ב... ב... ליד כפרים או בגבעות ליד כפרים ערביים, חלק מהם זה שטחי B, חלק קטן גם שטחי C, בשטחי C... המנהל אבל אמור לטפל, המנהל, המנהל האזרחי, והוא לא עושה את זה כמו שצריך. כן, הדוגמה, תכף נדבר הדוגמה של על... הארנב והצו זה שהמר אביחי, בעיניי דוגמה קלה יחסית. אנחנו נמצאים פה במה... במערכת הביטחון הגדירו את זה בסוג של מערכה, המערכה על שטחי C. אחרי שכבר היא התעוררה לפני כשנתיים וחצי, שלוש, הבינו שיש פה משהו בשטח שהוא הוא קטסטרופה, הוא, הוא ברמה אסטרטגית, אז נתנו לזה שם, המערכה על שטחי C. אבל במערכה הזאת מדינת ישראל לא משתתפת. הרשות הפלסטינית פועלת במלוא הכוח, בולעים את השטח, המון המון כסף מושקע בשטח, יש להם שר לענייני שטחי C. הוא כביכול, יש לזה מקום, כי נגיד, יש דברים אזרחיים בשטחי C שהרשות כן דואגת להם, כמו חינוך, למשל, אבל על הדבר הזה הן מתלבשות... טוב, זה הכל חלק מתוכנית פייד, נכון? להשתלטות על... נכון, עקבית פייד היא כבר עם רגל. אבל בועז, תרשה לי לחדד פה נקודה. אתה אמרת בפתח הדברים ששטחי C מהווים 60% מהשטח, זה לא מדויק, שטחי C מהווים 30% מהשטח, כשבבקעה יש לנו 20% ולמעשה בגב ההר... מעפולה בצפון עד באר שבע בדרום, או מג'נין עד חברון בדרום, יש עשרה אחוז שטחי C. על חלק קטן מאותם שטחי C יושבת ההתיישבות הישראלית, זאת אומרת, מה שהרשות הפלסטינית עושה זה בעצם לחבוק, ללפף, לחנוק את ההתיישבות הישראלית באופן של התושב הישראלי ביהודה ושומרון, הוא יקום בבוקר והוא יצא לעבודה והוא ירגיש במחנק. הולך וגובר במטרה לעיין את ההתיישבות הישראלית. אנחנו מדברים על בנייה, על השתלטות, על נטיית זיתים, זה. זה מאוד מזכיר את החשש הכבד, באמת הזכרת את זה מתוכנית טראמפ. זה באמת היה החשש העיקרי, מטבעות של חנק שיווצרו סביב היישובים. זה כבר תוצאה בשטח שאנחנו רואים. אני גם מצטרף לאביחי במובן הזה שצריך להפסיק לדבר על שטחי B, C, A. אנחנו מדברים היום על ניתוח שטח, ושטח לא מבין ב a B ו-C באותיות, הוא מבין שטח פתוח, שטח מבונה, ועל זה צריך כמובן לשים את הדגש, או בשטחי C, אם הכלים שיש לעשות בשטחי C, הם יותר רחבים ומשפטיים, ואפשר לעשות וצריך להשקיע מאמץ, ואי אפשר להימנע מזה, אחרת אנחנו נגיע למצב של משבר. קטסטרופלי בעתיד, בין אם זה יהיה להתיישבות עצמה או למדינת ישראל. אנחנו סבורים שהמצב בשטח היום הוא מסוכן למדינת ישראל, לא רק להתיישבות כולה. זאת אומרת ההתיישבות כמגן למדינת ישראל וגם בשטחים שבכלל פונים. אנחנו, אם אנחנו מאבדים את השטח הזה לטובת הרשות הפלסטינית, למעשה הרשות היא חותרת תחת הסכמי אוסלו בפועל, היא לוקחת את ההנחות יסוד ששימשו את הסכמי אוסלו והיא הופכת אותם בדיעבד, כלומר, אם ישנה את המציאות בשטח בהנחה שכשיבואו בעתיד לבחון את השטח, על זה יסתכלו. Mm -hmm. איפה מחזיקים בשטח, ולפי זה ייקבעו אה, הגבולות. וכמובן, החנק, אני לא רואה מצב שבו יישוב שתקוע בתוך טבעת פלסטינית אה, של ערים, של בנייה, של התיישבות, של חקלאות מסביבו, הוא לא יחזיק מעמד. זה בעצם להביא את המציאות אה, אה, לפנים שלנו. אנחנו לא נוכל להחזיק את זה, וזה שינוי שצריך לטפל בו היום. אנחנו כבר באיחור. כלומר שלא יהיו טעויות, אנחנו באיחור של כמה וכמה שנים, וצריך להפוך את המצב, לקחת אותו אחורה, לקחת מקומות שהשתלטו ולקחת אותם חזרה, וכמובן למנוע כל פעילות עתידית בשטחי C, בכלים שיש היום, ובשטחי B, באופן מדיני או באופן אחר, צריך לראות איך מתאמנים בזה, זה כבר שאלה לממשלת ישראל. תכף <אח> נגיע באמת לשאלות האופרטיביות הללו. דורון, אני רוצה לשאול אותך, יש, על פי הסכמי אוסלו, כן? לא משנה, אמרנו, הרשות הפלסטינית כבר מזמן אמרה שהיא כבר לא מכירה בהסכמים הללו. אבל בכל זאת לישראל יש אה, אה, שליטה ביטחונית ואזרחית בשטחי C, יש לה שליטה ביטחונית בשטחי B. עד כמה זה חוקי מבחינת אולי הדין הבינלאומי, מה שהרשות הפלסטינית למ� עושה? למדינת ישראל <coughs> אין שליטה בשום דבר שקורה ביו"ש. <coughs> זה הכל אחיזת עיניים. ההתיישבות ביו"ש היא תחת ספר לבן מאז 67', וזה רק הולך ומתגבר. ב-23 שנים שאני עובד כעורך דין מול המינהל האזרחי, מתעסק בגאולת אדמות, בפרויקטים של בנייה, המצב רק הולך ונהיה רע. מתייחסים אלינו כאל זמניים בשטח. עכשיו, אין מה, אין מה לקבול על מה שהערבים עושים. הערבים עושים מה שהם צריכים לעשות, קרן קיימת לישמעאל, מה שאנחנו ידענו לעשות לפני מאה שנה. אנחנו צריכים לבוא בטענות לשלטון שלנו. שלטון שלנו ש... שלטון הימין, שמאז 96, 15 שנים בנימין נתניהו ראש ממשלה, ב-25... איזושהי הפסקה קלה באמצע? הפסקה קלה באמצע, ובהפסקה הקלה הזאת למשל, יצא דוח טליה ששון. דוח טליה ששון, במקום שזרקו אותו לפח הזבל, הוא עד היום קיים, וכל המשפטיזציה ביהודה ושומרון הולכת לפיו. במקום לקחת את דוח אדמונד לוי משנת 2012, שהופך את הקערה על פיה, ומבטל כל מיני גזרות של אותו ספר לבן, כמו היתר עסקה, צו איסור שימוש מפריע, דברים שהם הזויים. אני לא יודע כמה מהצופים שלנו יודעים, אבל יהודי לא יכול לרשום קרקע טאבו ביו"ש על שמו. צריך להתאגד בחברה כאילו פלסטינית, חברה יו"שית, בשביל לרשום קרקע, בשביל לגאול קרקע. כל מיני חוקים הזויים שהירדנים חוקקו, ואגב, ממלכת ירדן, הוכרה כשלטון ביו"ש רק על ידי פקיסטן ואנגליה. המדינה השלישית שמכירה בשלטון הירדני ובחוקים שהוא חוקק, זה מדינת בג"ץ, או מדינת ישראל בשמה, כן, המצב, בשמה השני. המצב שאתה מתאר, אבל הוא באמת תוצאה של הבלבול המשפטי שקורה וכל הדין המאוד מאוד מיוחד שחל ביהודה ושומרון. זאת אומרת, אין אולי כל כך ברירה גם לממשלה. בגלל אותו מצב משפטי. אבל אנחנו שומעים פה נהי ובכי ממנהיגי ימין שבאו ודיברו פה. עם כל הכבוד, אתם לא באופוזיציה. אתם בקואליציה שנים רבות. איפה ביטול של החוקים האלה, של החוקים הירדניים האלה? איפה שינוי חקיקה, שינוי תקנות? תעשו משהו. יש אבל אפשרות... מה שדורון אומר, סליחה איילת, מה שדורון אומר זה שהדרג המקצועי במינהל בצבא לא יכול, אמרת, פתחת בדברים, אמרת, אנחנו 54 שנים תחת שלטון צבאי ביהודה ושומרון. הדרג המדיני הימני, ששולט במדינה כבר 40 שנה, אם לא יותר, צריך להתעשת ולשנות את המדיניות ביהודה ושומרון. אני לפני כמה ימים עמדתי עם אלוף פיקוד מרכז בגבעה שבונים, בעיירה החדשה שבונים מעל עמיחי, והוא אומר לי, ואני מבין אותו, אני, אני מזדהה איתו במובן מסוים, הוא אומר לי, תשמע, אני צועק את זה לדרג המדיני. מתהווה פה קטסטרופה ביטחונית, אסטרטגית וטקטית. ואין לי, לא מקשיבים לי. הדרג המדיני צריך להתעשת ולשנות את המדיניות ביהודה ושומרון באופן שמקפיאים מצב השטח הפתוח. לא מאפשרים בנייה. אם, אם... לא רק ה... זה, גם סור עזר... מרע. יש אם, סור מרע לפני הספר. אם, כמו שאומרים, הזנב מקשקש בכלב. זאת אומרת, אם המינהל האזרחי הוא זה שקובע את המדיניות בשטח, אז כמובן שאנחנו... אגב, במדינה העולם האזרחי אנחנו מדברים על סך הכל 14 פקחים שנאבקים, אם אפשר לומר, לקרוא לזה ככה. בעיקר בהתיישבות היהודית. הם לא נאבקים, הם נאבקים בעיקר בהתיישבות, במאחזים. אני רוצה להתמקד במה שאמרת... בועז, אולי תספר קצת על חאן אל-אחמר למשל. תנועת רגבים עבדה קשה על המקום שהוא אסטרטגי לעילא ולעילא. בעל כביש אחד, חוצה את יהודה ושומרון. שאפשר לומר שהוא גם חלק אינהרנטי מאותה תוכנית. הרשות בעזרת האיחוד האירופי התמקמה שם, התבססה, על מנת באמת לתקוע תריס בין יהודה לשומרון ולחנוק את ירושלים. תנועת רגבים וחברי עבדו קשה כדי שיצא פסק דין של בגץ, הידוע בנטיעותיו המאוד ימניות, לפנות את המקום, ושלוש שנים זה לא קורה. אז מה אנחנו מדברים גבוהה-גבוהה? פה יש דברים שהם מינימום. בואו נתחיל עם סור מרע, ואחרי זה נמשיך בעשה טוב, אבל כן. אפילו את ההתחלה של הסור מרע אנחנו לא עושים. כן, אני רוצה לחזור למה שהמאמץ שיש בלבול, בלבול משפטי. אין בשטחי C בלבול משפטי. יש, אני אתן שתי דוגמאות, בסדר? בדוג... בנושא של השמירה על הקרקע יש חובה פוזיטיבית בחוק הירדני, שאפשר להתווכח עליו, או הקודם לו, הבריטי. לשמור על, המד... על האדמות הציבוריות. המינהל האזרחי, שהוא השליח של מדינת ישראל לעשות את זה, אז מדינת ישראל, פושעים בזה שהם לא שומרים על הקרקע הציבורית כקרקע ציבורית ונותנים לתופעות של השתלטות של אנשים פרטיים על קרקע ציבורית. מה זה מה נותנים זה? ל... <קרקע> יש אדם שעכשיו בא, פולש לקרקע כזו, שהיא קרקע קרפנו... פנויה, שלא עובדה מעולם, קרקע טרשית, צריכים למחרת לבוא פקחים, לא מחרת, באותו יום לבוא פקח ולקחת את הכלים שלו ולסלק אותו משם מיד. יש בנייה של בית עכשיו לא חוקי במגזר הערבי, <coughs> למחרת לבוא לתת לו את ה... לפי החוק, לתת לו את ה-96 שעות לפנות את הבית, או שמדינת ישראל תעשה את זה. בשטח היום יש למעלה מ-20, יותר קרוב ל-30 אלף מבנים לא חוקיים בשטחי C ביהודה ושומרון במגזר הערבי. זה, זה מחדל אבל בועז, ש... בועז, בועז יה... אבל אתה נצבע לשטחי C. אתה צודק. יש ס�. עשרות אלפי, עשר... אלפי דונמים של אדמות סקר, שאפשר להכריז עליהם כאדמות מדינה, שהמדינה תממש את בעלותה ו... חובתה. אגב, כמה שנים כבר ש... מדינת ישראל לא <חבש> מכריזה <חבש> ממשלת <חבש> רבין okay. הקפיאה את ההכרזות, מאז לא הפשירו אותן. עושים טיפין-טיפין, כמעה-כמעה. ממשלת רבין, לפני 30 שנה. כן, אבל אני מתחברת לדברים שלך, אביחי. אביחי אומר, מה שאני אמרתי זה בשטחי C, גם בשטחי B כמובן, שצריך למצוא את הפתרונות. אבל בואי, זו חלוקה מלאכותית של B ו-C, היא חלוקה שעושה הנחה לחלוקים ומגבילה אותה. זה אני רוצה לשאול שאלה. הרשות הפלסטינית כבר לא מכירה בהסכמי אוסלו, האם הגיע הזמן שגם מדינת ישראל כבר לא תכיר בהם? ואם היא לא תכיר בהם, מהי החלוקה מבחינתכם שהיא צריכה לעשות? עמד פה לפני כמה לעשות? דקות ניר ברקת, ואמר, מדינת ישראל צריכה להסיר את האיום הזה, שבועז היטיב לדבר עליו, לא רק איום להתיישבות ביהודה ושומרון, אלא אם הרשות הפלסטינית תתפוס את כל גב ההר, ואנחנו מדברים, אמרתי, בגב ההר זה 10% שטחי C ו-90% A ו-B. אם הרשות הפלסטינית תתפוס דה פקטו את כל השטח בג הדבר יהווה סיכון ביטחוני גם למרכז הארץ. עכשיו, אנחנו צריכים להתקלף מה abc הזה, ולראות נכוחה את המצב, כי החיים לא מתייחסים לגבולות המלאכותיים, והחיים יוצרים איום גם על התיישבות וגם על מרכז הארץ, ולבוא לכל השטח, וכמו שניר ברקת אמר פה, להתייחס אליו כאל מבונה ישראלי, מבונה פלסטיני, ושטח פתוח. אנחנו לא מתנגדים שהפלסטינאים יבנו לטובת ההתפתחות הטבעית שלהם וכולי, אבל תבנו כמו שהישראלים עושים, כמו שהאמריקאים אומרים לצד הישראלי, Don't skip a hill, אל תדלג לגבעה הבאה. ככה צריך לומר את זה גם לפלסטינאים. אתם רוצים לבנות, תבנו בתוך המבונה הפלסטיני, רק שנייה, רק שנייה. בתוך, בתוך המבונה הישראלי או בצמוד דופן למבונה, בתוך המבונה הפלסטיני או בצמוד דופן למבונה הפלסטיני, בדיוק כמו שהישראלים עושים, והשטח הפתוח יישאר למע... להסכם העתידי. ופה אני רוצה להעביר לעורך דין בועז ארזי לדבר שתי מילים על, על מושג שהותא והמערכה וה שבין ההסכמים. תראו, אני אתייחס, אני, אני, אני תודה לאביחי, זה לא רק אני, אבל יש מושג צבאי שנקרא המערכה בין המערכות. כלומר, כן. זה מושג שהוא כלפי אה, אה, כן, קרבות, הצה"ל הצ פועל לפיו אה, בסוריה או בלבנון, אבל אנחנו פה נמצאים ב, בהנחה, אני אומר גם, אה, יש מי שסובר שיהיה הסכם עתידי, יש מי שסובר שלא, זה לא משנה. מדינת ישראל צריכה... להחזיק בידיים שלה את הנכסים שיש בשטח על מנת להיות ערוכה היטב לקראת העתיד לבוא, בין אם זה יהיה הסכמי ובין אם לא, וזה חייב להיות בידיים שלה. כל הוויתור שנעשה פה עכשיו הוא קטסטרופה, לא רק אני מגדיר את זה, ומדינת ישראל צריכה לבחון את זה ולהגדיר את העיון כקטסטרופה ביטחונית על מנת שהיא תוכל מבחינה מדינית להצדיק כל פעולה למנוע את הקטסטרופה הזאת. היום יש מי שאומר, תשמעו, אנחנו לא יכולים מדינית להתערב, שטחי B, יש לנו הסכמים. אומר, הבעיה שלנו היא ביטחונית. אנחנו מאבדים פה נכסים ביטחוניים אדירים. כלומר, הר... ברגע שמתייחסים לזה לאו דווקא כבעיה מדינית, אלא בראש ובראשונה כבעיה ביטחונית, יש למדינת ישראל את כל הכלים לפעול בשטח. גם מבחינת משפט בינלאומי, בשטח. לפעול בשטח ולדאוג להכריח את הרשות הפלסטינית. להיכנס ולהתכנס לתוך עצמות דופן, לבנות בצורה ש, שאמור להיות, על מנת, כמו שאמר לפני כן ניר ברקת, איזושהי הפרדה, לשמור על הגושים הקיימים, ואחרי זה לראות איך מתקדמים. אני אומרת, אם אנחנו היום נותנים את זה לשנות בשטח את, ה, את, ה, את המציאות, באמצעות בנייה והשתתפות על השטחים, על מה יהיה אפשר לדבר אחר כך? מדינת ישראל, מדינת ישראל מאבדת היום נכסים שהם נמצאים בידיה, והם הושארו בידיה בכוונה בהסכמי אוסלו. ועכשיו אנחנו בעצם מוותרים על זה. את אומרת על הרשות ויתרה על הסכמי האוסרו, הודיעה שהיא מבטלת אותם, מדינת ישראל עוד לא עשתה את זה, אני לא יודע למה. אבל השאלה היא אם היא צריכה לעשות את זה. זה גבולות מלאכותיים, חד צדדיים, כי אם נוער הגבעות ילך ויבנה בשטח B איזה פקק תצריף, כל המינהל יהיה עליו, ופתאום יהיה להם סמכות, פתאום לנו יש סמכות להרוס ליהודים בשטח B. כן. ולעומת זה, כשזה הפוך, אז uh, פתאום אין להם סמכות. כשפלסטינים בונים עיר שלמה, אז אנחנו אין לנו סמכות. השאלה... הכל, הש... הכל זה ישראבלוף. זה, זה, זה לא... מי שאמר את זה, דרך אגב, זה השר לעניינים אזרחיים וחברתיים וביטחוניים, השר מיכאל ביטון, אמר את זה מעל דוכן הכנסת. הכל זה ישראבלוף. כן. כן. השאלה היא, באמת, אבל איפה מדינת ישראל? כלומר, איפה באופן ספציפי המינהל האזרחי בכל מה שקורה בשטח? אני, זה לא המינהל האזרחי, זה מדינת ישראל. המינהל האזרחי, ו... ו... מי שמנהל אותו... שהיא זרוע האכיפה של מדינת ישראל ביהודה ושומרון. זה היועץ המשפטי לאיו"ש. אלוף mm -hmm. משנה בצבא קיבל עשרות עורכי דין, זו היחידה הכי גדולה בפרקליטות הצבאית. כל האג'נדה שלהם זה שמאל ופרו-פלסטינים. הכל שם עובד באנטי התיישבות, איפה שאפשר דופקים את ההתיישבות, איפה שאפשר עוזרים לפלסטינים. זו, זו הרגשה שזו באמת השולחה. עבודה מתוך פוזיציה עכשיו, מאוד מאוד זה ברורה? עוד, זה... עכשיו, זה עוד קטע ש... אתם מסכימים עם האמירה הזאת? אבל בוא, זה זה עובד. אני, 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 אני חושב שיש בה... אני, אני לא נמצא בעמדה שדורון נמצא בהגדרה הזו, ואני מכבד אותה, אני חושב שיש לה בסיס. אני חושב שנהלי העבודה במינהל האזרחי וביומש איו"ש נמצאים בתוך תפיסות עולם שגויות לחלוטין. הם נמצאים, כמו שאמר, זה אני חייב להסכים, אמר דורון לפני כן. ההתיישבות הישראלית היא בעיני המתבונן משם זמנית וזה משפיע על כל התפיסה בשטח. וזה מה שמגלגל אותנו לדרג המדיני. לדרג המדיני, בדיוק. הוא צריך לקבוע, שזה התיישבות קבועה. בדיוק. האם ההתיישבות פה היא מעשה עשוי ואנחנו בעצם מחזיקים בשטח לעד ולולמי עולמים ואנחנו רוצים לפתח פה התיישבות לא רק בשטח C אלא בשטחים נוספים ולאפשר התפתחות של ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון או שאנחנו מתייחסים בעצם זה מה שעומד בבסיס, בהנחת יסוד של תוכנית טראמפ. השטח כולו הוא שטח פלסטיני, ולכן את החוק הישראלי, יש לנו, אין לנו ברירה, אנחנו לא יכולים לפנות התיישבות ישראלית, לכן אנחנו נכיל חוק ישראלי על הקונטור, על הגדר של היישובים הישראלים, ועד כדי כך השטח הוא פלסטיני, שאנחנו נפצה את הפלסטינים על השטח שלקחנו להם ביישובים, וניתן להם אדמות בחלוצה. כן. או, וזה זה, זה הימין הישראלי, זה, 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 זה השלטון, זה מה שאמור לומר הדרג המדיני כבר 40 שנה, השטח הוא לא שטח פ הוא שטח ישראלי. אוקיי, אנחנו בוויכוח עם הצד הפלסטיני למי השטח איי, איי, שייך. המבונה הישראלי יישאר פה. אבל מדינת ישראל לא מכירה בזה. מדינת ישראל לא מכירה בריבונות של על שרצה. היה שמונה שנים, שמונה שנים של שלטון אובמה, שהיה תירוץ. אבל אחרי זה היה לנו ארבע שנים של טראמפ. ומתברר למפרע שזה רק תירוץ היה. באמת, ביבי וכל החבורה שמובילה את המדינה הזאת ב-12 שנים האחרונות. זה לא מעניין אותם, כי אם זה היה מעניין אותם, אם למשל רוממו את הבקעה בגרונם, אז מניחים מסילת רכבת עד מעלה אפרים, והופכים את מעלה אפרים לעיר. היום מה יש בבקעה? כמה אלפי אנשים שאתה נותן להם ביתה... זו החצר ו... האחורית של מדינת ישראל. זה אוקיי, הכל, אז אני אומר, זה הכל דיבורים, דיבורים כמו חול, ושמענו פה כל מיני פוליטיקאים. במעשים, אפס. איך, אפס. איך, באמת, איך אתם באמת מסבירים את העובדה שהימין כל כך הרבה שנים בשלטון? דואג לי להתיישבות ממערכת בחירות אחת לשנייה, ובפועל אנחנו רואים בדיוק את הדבר ההפוך קורה. אגב, כדאי מאוד לציין את ה... ממש שביולי האחרון נערכה ועדת חוץ וביטחון בכנסת, ציינו שנה להחלטת הקבינט לגבי ההתיישבות ביהודה ושומרון, ובאמת המערכה על שטחי C. ובפועל אנחנו רואים שממש לא הרבה קרה בשנה הזאת. כשבאו אנחנו... להסדיר את ההתיישבות הצעירה, אנחנו... אז במקום זה הביא שלושה יישובים בדואיים להסדיר. כן, אני, אני... זה בערך אחרי... היחס. זאת אומרת, זה... את עוד אומרת, כלומר, את שואלת למה אנחנו לא מתנהגים פה כמו ריבון. אני אומר עוד, כלומר, שזה מדינת ישראל, אנחנו עוד בשלב שלפני. של כלומר, אני, אני, כמובן שצריך, וזה הכל נובע מהזמניות, התחושה, ו... לגבי השאלה שלך למה יש לנו ימין ואנחנו עושים שמאל, טוב יש ספרים על זה, אני לא עושה פרסומת, אבל <laughs> אנחנו כבר מכירים כולנו, <laughs> אבל uh, יש דברים בסיסיים שריבון עושה בשטח, וזה לא קשור דרך אגב, להם מה יהיה בעתיד, כן או לא. כשהבריטים הגיעו לארץ ישראל, הם עשו פה למשל רישום מקרקעין, הסתר מקרקעין. מדינת ישראל כבר, לא, כבר 54 שנים בשטח, אנחנו נבהלים אפילו מלשמוע את השם של זה, חייבים לעשות הסדר מקרקעין. שהרשות אנחנו עושה במקביל, שבמקביל, הרשות בשטחי C, הסדר מקרקעין. פעולה ריבונית, בתוך שטחי C. או למשל, מדינת ישראל לא יודעת כמה ערבים גרים בשטחי C. אף אחד לא עושה מפקד אוכלוסין. יש איזושהי הערכה כללית. הערכה הכללית, נשאל את הנתונים של ארגוני שמאל. כשאתה בא, ל... אני באתי לדיון בבג"ץ, אז שואלים, אוקיי, כמה מתגוררים בזה? אז הם אומרים, מספר, זרקו שם 200 אלף. שאל בג"ץ, מאיפה אתם יודעים מאיפה את המספר? אה, זה של ארגון מולד, במקרה הזה, הם עשו... מדינת ישראל לא יודעת לתכנן את השטח, כי היא לא יודעת כמה אנשים גרים שם, מפחדים. מפחדים מכל דבר שיש בו איזשהו אקט ריבוני. וזה, שדיברתי על פרדיגמות שקויות, זה מקור הפרדיגמות. זה הבעיה הכי גדולה שלנו. לשנות את תפיסת העולם לגבי השטח. זה גם ישפיע כמובן על היכולת לקבע ריבונות ישראל. שאומרים ריבונות זה חג זה טעות. היום כבר יש ריבונות ישראל בשטחי C. זה ההסכם, זה הסכם, הסכם אוסלו. יש ריבונות, לא צריך להכיל אותה. צריך להכיל את החוק הישראלי בכל פשוט ש... פשוט אסור השטחי. לבנות בה. <laughs> <laughs> זה, אני, זה אני זה זכיתי לגאול שלושה בת <laughs> לקבל היתר עסקה בשביל לקנות בית בחברון, כשבזמן הזה אני מעריך שהערבים בונים 7,000 בתים, לוקח כמה שנים. כולה חתימה של שר הביטחון. זה כל מה שהיינו צריכים בשביל להתקדם בתהליך. Mm -hmm. דברים שהם אבסורדים. יש, דברים יש ש... אפילו ש... יותר מזה, בועז. זכינו, ובועז זכה לטפל בגאולת 40 דונם בערך ב... אנחנו לא חוספים ב... את זה. ביישובים כאלה ואחרים. אבל כן. אין, אין, ב אין, אין משהו, אין. אין משהו, אבל אני שנייה לא מסתכלת. יש לנו חגיגה שבוע הבא. שנייה, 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 במבט, שנייה, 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 במבט כל כל כלפי העולם, כבר. כן? במבט במד... במד... כלפי מדינות העולם. יש דווקא <כל> משהו מאוד <כבר> נכון בזה שישראל משתדלת להתנהל באופן מסודר, באופן שנצמד... אבל זה לא מסודר, זה לא מסודר. זה הכי לא מסודר. מדינת ישראל מתנהלת בעצימת עיניים. בהפקרות. מתוך איזשהו חשש של הדרג המדיני. לקחת קדימה את השטח הזה, מתוך השלמה עם הקהילה הבינלאומית שאנחנו מנהלים מצב, ככה אה, מתנהלים איתו, לא מנהלים אותו, אלא מתנהלים איתו, עד שהמצב הזה יגיע לפיצוץ ויגזור, זאת אומרת, המציאות היא זו שתגזור את קבלת ההחלטות. במובן הזה, כמו שאמר בהתחלה דורון, הפלסטינאים עובדים נכון וקובעים את קו הגבול. כמו שהיה בראשית הציונות, שהמחרשה קבעה את קו הגבול. מפא"יניקים. גם קו... בראשית ההתיישבות ביהודה ושומרון זה היה קר. קו... נכון, אה, היה. כן, לא, לא, לא לגמרי. קו, קו, הבתים, קו, הבתים, לא. הוא שקו, קו הבתים הפלסטינאים הוא שקובע את קו. הקו. החקלאות היו. והבתים, אפילו יותר חקלאות. מזה. נכון. ככה yeah. הרי חולק השטח yeah. ל-A, B ו-C, אם yeah. אני לא טועה. Yeah. בסופו של דבר זה מה שהשפיע. איפה שהעיר הוא כזה אוכלוסייה, על זה זה הלך. בדיוק. היום, תראה, שואלים אותי מה, שאלנו אולי נגיע לחלק קופרטיבי, אני חושב מה צריך צריך לשים, לשים, יחיד, לשים יחידת פיקוח אפקטיבית ביהודה ושומרון, שתעשה פעולות פיקוח מהירות וטובות, לשמור על השטח הפתוח בכל המרחב. צריך לעשות הסדר מקרקעין, צריך לעשות, לעשות מפקד אוכלוסין, צריך לחזק... זה, זה הכל טקטיקה, אבל. זה אני הכל טקטיקה. מדבר. זה הכל כאחר. אסטרטגיה, כערה... קודם כל מלמעלה. <ש> דרג <ש> מדיני, צריך של הדרג בועז. שמחליט, שעוזב ושומרון, זה לא השלב הבא. הדרג המקצועי לא יעבוד בלי דרקטיבה. יהודה ושומרון בוא. זה ארץ ישראל, קודם כל להפנים את זה ולהתנהג לפי זה, ואז יש הרבה טקטיקות. אז עוד. בוא נניח, בוא באמת נצא מנקודת הנחה שמדינת ישראל, הדרג המקצועי באמת מקבל את, את הדברים שאתם אומרים כאן ואומר, אוקיי, אנחנו, עושה אנחנו עושה עושים איזשהו... אנחנו צריכים את הדרג המדיני, לא הדרג המקצועי, הדרג המדיני. הדרג ש... המדיני, כן. אז הדרג המדיני עושה סוויץ', בסדר? והוא uh, יוצא מנקודת הנחה, אנחנו לא uh, uh, נסתכל על השטח, לא, לא נמפה אותו יותר. ברטוריקה של A, B ו-C, אנחנו נמפה אותו כמו שאתם מציעים, מהם הפעולות המיידיות שמדינת ישראל יכולה לעשות מרגע שבאמת ההחלטה הזאת מתקבלת בדרג המדיני? סיפוח וריבונות עכשיו, קודם, עכשיו, קודם עכשיו, כל, כמו שאמרתי קודם. כן, כן אז, אז בוא אז קצר, קצר, כבר קצת התחל? פירט. קצת הקדמתי את השאלה שלך, אז <laughs> אני כן. אומר, השקעה להגדיל את יחידות האכיפה, להביא יחידות מאבטחות, היום אתם יודעים שיש כפרים, הזויים בכל מיני מקומות, שבשביל לשים שם צווים צריך להביא כוחות ביטחון, ואלך תביא, ונתאם, מתי נביא, אנחנו שוכחים שלנו את האנשים שלנו בבוקר, אבל שם הצבא עובד אחרת, עד שיהיה כוח זמין לדבר הזה. שיהיה כוח זמין לעשות את פעולות האכיפה, לעשות הסדר מקרקעין, לקחת זמן וכסף, לקבוע מתי מסיימים אותו, לגמור את ההסדר מקרקעין ביהודה ושומרון. במילים שעדומות... ש... אחרות מה שבועז אומר, צריך לנהל את האירוע ולנהוג זה... בו מנהג בעלי. חברים, זה חצי מלכות, אני רוצה מלכות שלמה. צריך להקים חמישה ערים ביהודה <laughs> ושומרון. זה אסור מרע, עכשיו זה עשה טוב. לשים <laughs> פסי <laughs> רכבת. לא, ש... אבל בוא נלך לא למצב האוטופי. יש תוכנית לזה. איזה כמה פקחים, מה, אני רוצה את הכל. הכל שלנו, הכל צריך להיות חלק בלתי נפרד עם מדינת ישראל בכל דבר ועניין. אם אני מתחברת לדברים של בועז... פרק את המינהל האזרחי, אגב. זו השאלה שלי. למה שאני נהיה תחת מנהל אזרחי? אם אני מתחברת לדברים של בועז, השאלה היא א', האם הדברים הללו צריכים להיות באמת תחת המינהל האזרחי, כי הוא הריבון למעשה בשטח. לא, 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 המינהל האזרחי נולד בחטא. כן. לא, לא, צודק. ובוודאי שהוא חי היום בכלל. המנהל האזרחי מנהל את השטח כשיש מדינה כובשת ויש תנאי כיבוש, או דיני הכיבוש חלילים. זה הפרדיגמה. הפרדיגמה היא של כיבוש. אבל אם אתה מתייחס לשטח כאל שטח ישראלי משוחרר, ומצרף אותו לשטח מדינת ישראל, אז יש פה ריבון, ויש משרדי ממשלה, ויש מדינת ישראל 2020. Cage, ולא ירדן, yeah, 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 yani 1967, שם השטח תקוע, אפילו בכל מה שקשור לדיני הסביבה ואיכות הסביבה. טוב, אתם אומרים למעשה להכיל את כל החוקים הישראלים. במדינת ישראל יש מאוד חוקים של... מכירים הסביבה. למה אני... שזה ריבונות דה פקטו. עם כל הכבוד, למה במס הכנסה, אני אצל פקיד שומה פתח תקווה, למה שאני... בדברים אחרים במינהל. וכשאני נשפט על עבירת תעבורה, אני צריך לנסוע על כפר סבא. כן. אבל אני רוצה לחדד עוד משהו וללכת שני צעדים אחורה. אנחנו ממש לקראת סיום, אז בקצרה אביחי, ויש לי רק עוד שאלה אחת, שאני אשמח שתענן. בקצרה אני רוצה לגעת עדיין במה שהרשות הפלסטינית עושה. כי זה, אנחנו כל הזמן שואלים את עצמנו מה אנחנו צריכים לעשות, אבל אנחנו צריכים גם להבין מה הצד השני עושה. וזה תובנות של, שאני, ככל שאני מתחפר בחומר, אני מבין מה הם רוצים. ולעניות דעתי, ואני לא... זו דעתי. הרשות הפלסטינית קיבלה החלטה, וערביי ישראל אולי קיבלו החלטה, להביא בשטח למצב שבו לאזרחי ישראל, תושבי יהודה ושומרון, אנחנו נרגיש חנוקים, ולא יהיה לנו נעים לנסוע בדרכים. והתחושות שלנו יהיו, גם אם לא היום, היום זה הולך וגובר, בעוד עשר שנים אנחנו נרגיש כמו אנשי נווה דקלים בגוש קטיף. ומספיק פיגוע פה ופיגוע שם וטראומה כזו או אחרת, חס וחלילה, שלא יהיה, שיכניסו את כל היישוב היהודי ביהודה ושומרון למצב של מגננה, ובשיח הישראלי יעלו שאלות למה אנחנו צריכים את זה. למה אנחנו צריכים, כי הכוחות שישראל תשפוך לשטח, ליהודה ושומרון, ילכו ויגדלו, כי האתגר הביטחוני יהיה הרבה יותר גדול, ואנחנו כמדינה וכעם נשאל את עצמנו, האם אנחנו יכולים להתמודד עם האירוע הזה? ולשם... הרשות הפלסטינית מביאה אותנו, ואנחנו כמדינה וכעם לא מתעשתים לראות את התמונה בכללותה, ולומר, חבר'ה, פעם זה היה ברובים, והיום זה בבנייה. כן. מחילה רק, אביחי, הרשות הפלסטינית עושה כל מה שהיא עושה, מכיוון שהיא רואה שיש לה סיכוי ותקווה. אם, הם מבינים שהיהודים היום, יש בהם אוזלת יד וחולשה. אם אנחנו נהיה חזקים, הם לא יעשו כלום. זה יהיה אסור מרע ועשה טוב בה ביחד. אם אנחנו נעשה בכל הכוח, הם ירימו ידיים. כמו שהיה עד לפני שנות דור. הם ראו איך ההתנחלויות מתפתחות, הם התכנסו בכפרים שלהם, הם מבינים שאנחנו היום כבולים עם ידיים מאחורי הגב על ידי כל מיני משפטנים ומינהל אזרחי שלא מתפקד. ודרג מדיני ו... שלא מציב את המטרה? זה לדין הבינלאומי באיזשהו אה... אופן. אין פה בעיה בדין הבינלאומי. הדין הבינלאומי זה... אנחנו מכירים את המחלוקת, אבל אנחנו... היום התפיסה, דרך אגב, כמו שדיבר דורון על דוח אדמונד לוי, ודרך אגב, זו העמדה הרשמית נכון לעכשיו. היא עוד לא התהפכה של מדיני, של ארצות הברית. כן. שההתנחלויות הן לא, לא סותרות את הדין, חוקיות. ביניהן חוקיות, זה לא הבעיה. <שמע> דרך אגב, גם אם זה ישתנה, <שמע> גם אם זה ישתנה, ברור, ברור ש, שיש לזה בסיס חוקי. אנחנו לא מדברים על משהו שהוא באמת פשע מלחמה, אפרופו הדין ומה שקורה בהאג. הרי ברור לנו שהכל מדובר פה על פוליטיקה שבין מדינות, לא מדובר פה על שאלה חוקית. ולכן אני כמובן מצטרף למה שאמרו לפני כן, וצריך לעשות את הפעולות. כל פעולה תהיה מבורכת, אבל צריך לעשות באמת תוכנית אחת גדולה, ומדינת ישראל צריכה להקים אולי גוף, לא בתוך המינהל האזרחי, אלא... גוף ש... נפרד. ש... גוף נפרד, שא', ידאג לשמור על האינטרסים, וכמובן לקדם את כל, ה... את כל החלת הדין, את כל הריבונות המלאה שאנחנו שואפים אליה. זה לא רק אינטרס של מתיישבי יהודה ושומרון, הפוך. זה אינטרס של כלל מדינת ישראל, אנחנו מדברים פה על תא שטח אחד, אי אפשר להפריד אותו. צריך גם לזכור שהמותניים של מדינת ישראל אי אפשר מאות, להפריד מאות אותו, צרים. מישהו חושב שזה אינטרס, שאלו, שאלו גורמים בהתיישבות, למה אתם מדגנים את תוכנית טראמפ, תיקחו חלק ממנה וכולי, וזה יהיה טוב להתיישבות. הראייה היא לא צריכה להיות התיישבותית בכלל, היא ראייה ישראלית, לאומית, okay. אסור לקבל את התנאים האלה, אנחנו צריכים להיאבק בהם. מעכשיו עד שאנחנו נסיר את האיום הזה מעלינו. זה מתחיל עוד במשילות, זה, אנחנו רואים את זה גם בנגב ובגליל, לא צריך להסתכל כן. דווקא ביו"ש. ברגע שאין משילות, הצד השני משתולל ועושה מה שהוא רוצה. זה <חברים>, משפט אחד. חברים, אני רוצה להודות לכם, עורך דין אביחי בוארון, עורך דין דורון ניר צבי ועורך דין בועז ארזי, תנועת רגבים. תודה רבה. תודה, <תודה> רבה.